אוקיי, היי חברים, כפי שאתם רואים יש לי כאן מלא פיזי טויס. מי שכבר רשמה לי, אז הוא איתי לעשות לה. אוקיי, היא אמרה לי לעשות לה כמה דברים, פשוט שכחתי איך עושים את זה ביוטיוב, של לשים כאן את השם. קיצר, היא ביקשה ממני גבינה, אני אעשה בתור תור גבינה, הנה. יש פה גבינה ממש נעימה ודביקה. אמא, מה את מביאה לך? טוב. קיצר, לבובו, שבמקרה יש לי. פליז לא להעתיק במה שעשיתי ובמה שיש לי. קיצר, היא ביקשה ביצה ומילשייק. והיא ביקשה עוד, אומייגש, תראו. אוקיי, בואו נראה דקה. היא ביקשה אחד קרן? כן, אחד קרן. אוקיי, דקה, יעלום. או גם דביקי מאוד. אוקיי, היא ביקשה סנאי, הנה. בואו נראה רגע. דקה, בטעות עשיתי כאן טעות. אוקיי, יופי. מפריח בועה של קקיבר. יש לי 3 מפריחי בועה ו2 מהם הכנתי. יש את זה ואת זה. את זה הכנתי לחבר את זה. כאן אני מחזירה. אוקיי, סיימתי להחזיר. אני בודקת מה רשמה, היא עשתה מגילה. אוקיי, מה זה? למה מבקשים מלא מהקרח? חיה מהקרח, ואני לא בטוחה שיש לי. אוקיי, איזה כיף, יש לי רק אחד. זה נחשב חיה? וואי, איזה נעים זה, אתם לא מבינים. בוא נחזיר. אוקיי, כוכב, אני בטוחה שיש לי. אוקיי, כוכב. וסטיץ'. אוקיי, זה הכוכב. אני לא בטוחה שיש לי סטיץ', אני אבדוק. אוקיי, כן, היה לי סטיץ', הוא ממש נעים. היא ביקשה גם נחש. קיצר, תכתבו לי בתגובות, ביי!